מרוויחות. כן. כל האנשים צריכים להשתחרר ככה? מה זאת אומרת? אני חושב שיש אנשים שהם מוקשים, שקשה להם להרפות קודם כל תראה, יש אנשים שיחסמו מגע מראש ויגידו, אני לא. אז הם לא הגיעו גם. או לא, תגידו, אך לא ירצו ש... לא, אבל אני חושב שגברים הם יותר מוקשים, פחות... יש. כל אחד יש לו, את הטווח שלו, ואת מה משתחרר לו, ואת מה חסום לו. ואני לא בחלק התחתון של הגוף? לא, אני עולה למעלה. שכין שם? פשוט נתתי רגע תשומת לב לברכיים, כי דיברה על הברכיים. נתתי איזשהו חיזוק לברכיים. יש אנשים שזה לא מתאים להם? מסיבות בריאותיות, דברים? בהתחלת הריון, בשליש הראשון לא עושים את זה, אחר כך אפשר, ובהמשך ההיריון אפשר. בעצם כל מי שאין לו התוויה לא לחיות, זאת אומרת, יכול להיות אנשים קצת עם בעיות גב מאוד מאוד חמורות, אולי לא להתעסק איתם. אני אספר שעשיתי את זה בהיריון ראשון שלי, כדי ההיריון. טיפול מדהים בהיריוניות בעיניי, כי אין בו כוח. בעצם הנענוע הזה זכור ומוכר לגוף מאז שהיינו ברחם, בעצם איזושהי תנודתיות שחווים בכל מקרה, ובגלל שזה כל כך מוכר, בדרך כלל רוב בני אדם מגיעים מאוד מאוד בהתנסות לזה, זה כמו, הגענו הבית הזה, מאוד נעים ומוכר, שעובד מאוד מהר בקלות על מערכת העצמית. זה מיטת מים, זה דבר טוב. זה מרגיע גם זה מרגיע קצת את הסביבה. כי גם את רגועה והידיים, יש לך ידיים שמטפלת. מה שקורה בעצם, כאילו בהיגיון או בידיעה שלנו המטפלים, כל מה שעובר עלינו בחיים שלנו מאז שאנחנו בבטן ובדרך שאנחנו גדלים, הגוף זוכר הכל. איפשהו יש את הרישומים, הכל רשום בתוך הגוף. יש דברים שהם תומכים בנו, המחמאות, ההצלחות, תומכים בנו להמשיך הלאה. יש דברים שנמצאים שם ולא תומכים בנו. הדברים שלא תומכים, אם רוצים אפשר לעבוד עליהם כמו באימון אישי, אותו דבר בתהליך אצל מטפל. אפשר לעבוד עליהם, אפשר לבקש להתחיל לשחרר אותם. אם זה נושא של ביטחון עצמי, חוסר ביטחון עצמי, איזשהו פחד, איזשהו טראומה, משהו שקרה, איזשהו זיכרון. אחרי שנגמור לדבר,